גיא, מימון המונים נפוץ בתחום ההייטק ובתחום האפליקציות. בוא נראה מה קורה בארצות הברית בנושא הזה. טוב. Yeah. שלום לשימון שקורי, נשיא חברת אריאל פרופרטי אדוויזרס בניו יורק. שלום לכם. מהו בעצם מימון המונים? על פי איזה עיקרון הוא פועל למעשה? אז בואו נתחיל מזה שמימון המונים זה דבר באופן יחסי מאוד מאוד חדש, בצורה ובקונסטלציה שהוא נמצא בה היום. מימון המונים לנדלן או מימון בכלל לנדלן היה תמיד קיים. יש מה שנקרא משקיעים, יש משכנתה, יש את כל הדברים האלה, ובדרך כלל יזם נדלני היה מגייס לצורך פרויקט נדלני כזה או אחר, מספר משקיעים מסוימים, גדולים או קטנים, שהכיר בו, שהכיר לאורך זמן. היום, בעקבות הטכנולוגיה ובעקבות האינטרנט, יש אפשרות לאנשים מכל העולם, ובטח בארצות הברית, להשקיע בפרויקט נדלני אחד. הטכנולוגיה יוצרת את הזמינות הזאת דרך אותן פלטפורמות שנקראות פלטפורמות של קראודפנדינג. מי יכול להשקיע באמצעות הפלטפורמות האלו, ומה גובה ההשקעה הטיפוסי בממוצע? אז גובה ההשקעה הממוצעת בפלטפורמות האלה הוא בערך 25 אלף דולר לפרויקט, למרות שבחלק לא קטן מהמקרים, יש משקיעים שיכולים להשקיע 1,000, 2,000 ו-5,000 דולר בפרויקט. הנושא של ההשקעות האלו הוא השקעות הרבה יותר קטנות באופן יחסי ממה שאותם יזמים גייסו בעבר ממשקיע בודד. ומה שזה עושה זה בעצם יוצר זמינות לאותם משקיעים קטנים שלא רוצים להשקיע בחברות בורסאיות גדולות, אלא רוצים להשקיע בנכס ספציפי ובפרויקט ספציפי, או כהון או כהלוואה, וזה קיים בשבילהם דרך קרנות ההמונים לצורך העניין. שימון, תסביר לנו מה הפלטפורמות האלה מציעות למשקיעים, למגייסים. הפלטפורמות האלה משקיעות מגוון רחב של השקעות, מתחיל בהון עצמי שצריך להיכנס ביחד עם אותו יזם לטובת העניין, וממשיך עם הלוואות ראשונות בדרך כלל, הלוואות משכנתאות שנותנת אותה חברת הקראודפנדינג לאותו יזם. אלה שני הדברים העיקריים שמוצעים היום. יש מספר פרויקטים לא מבוטל שנמצא על הפלטפורמות האלה בכל ארצות הברית, גם בניו יורק, אבל הרבה מזה גם מחוץ לניו יורק, ומדובר בתופעה מאוד מאוד חדשה, אך תופסת תאוצה. אני רוצה לתת מספר אחד שרציתי לתת גם קודם. מדובר פה בערך ב-2.5 מיליארד דולר שמצופים להיות מושקעים כהון השנה בשנת 2015, והמספר הספציפי הזה אמור לעלות בצורה מאוד משמעותית בשנים הקרובות בעקבות הביקוש לסוג הזה של דרך ההשקעה. שמעון, מה הם הסיכונים שצריך לקחת בחשבון לפני שפונים למימון המונים? אז הסיכון בנושא של השקעה בקרן המונים הוא בעצם לקיחת סיכון כמו בכל השקעה אחרת. הדבר הראשון שצריך לבדוק זה את קרן המונים, זה את הקרן המונים עצמה. מי עומד מאחוריה? האם לאנשים האלה יש ניסיון לצורך העניין הזה בנדלן? האם לאנשים האלה יש ניסיון בהשקעות? והדבר הנוסף שהייתי בודק זה גם את הפרויקטים עצמם, ומי עומד, מי היזמים שעומדים מאחורי הפרויקטים עצמם. האם זה יזמים שהשקיעו בעבר? האם זה יזמים שהיה להם, שהטרק רקורד שלהם, שהיכולות שלהם מוכחות ועשו מספיק דברים בעבר? בדיוק כמו שבודקים כל השקעה אחרת. הדבר הנוסף שהייתי בודק בתוך הקרנות האלה זה את נושא השקיפות. כמה מידע אמיתי יש לי על כל נושא השקעה, כמה מידע יש לי על כל נושא העמלות בתוך ההשקעה, מי מקבל מה, דברים מאוד חשובים. והדבר הלא פחות חשוב, אם דברים לא ברורים לי, לא להשקיע, לפעמים זה יותר טוב מלהשקיע. אז צריך לקחת את זה בחשבון, בעיקר בגלל שקרנות ההשקעה להמונים הם דברים מאוד חדשים היום בשוק הזה, ודברים שחלקם יצליחו מאוד וחלקם יתגלו כפחות מוצלחות, ולכן חשוב לבדוק את זה לעומק. זאת תמיד המלצה טובה. שמעון שקורי, תודה רבה לך. תודה רבה לכם.